אני מלמד במחלקה לצילום בבצלאל משנת 96. הייתה לי תחושה שאין כמעט ערבוב בין המחלקות בבצלאל, וחשבתי שזה יכול להיות טוב. ודבר שני, מאחר והתעסקתי בפרויקטים שהם על התפר בין אומנות לשינוי חברתי, לאקטיביזם, חשבתי שזה יכול להיות קורס מעניין, וככה למעשה דרך הקורסים הרב-מחלקתיים נפתח הקורס ב-2004, התחלתי אותו עם אלדד סידור. מבחינתי זה, קודם כל זה אומנות. אני חושב שזה אולי מרחיב קצת את השדה של האומנות, מה זה אומנות. נוצר לנו איזשהו חיבור עם כנס שדרות לחברה בעיר שדרות, שנתיים עבדנו שם. בתקופה מאוד קשה של קסאמים. ברגע שאתה יוצר במרחב הציבורי, יש לך נקודת התייחסות שונה מאשר אתה יוצר במוזיאון. יש איזה מקום פוליטי בזה שאתה ברחוב. לא לשבת מהצד, זאת אומרת, נתן להם את האפשרות לראות שיש אפשרות לבנות, או יש אפשרות להיות חלק. מה שזה נתן להם גם איזושהי חוויה משותפת. זה כאילו לא בעירייה עושה גינה יפה והולכת, ואז כאילו בסדר. זה כאילו, וואלה, אנחנו בנינו פה את הגינה. ואחרי שנתיים פגשנו את לאה ודייגו, ובהחלטה משותפת הייתה לנו הבנה שזה לא נכון לעבוד מחוץ לירושלים, כי הסטודנטים בירושלים ואנחנו נמצאים כאן ובצלאל כאן, ובעצם כל הקורס נבנה סביב מזרח ומערב העיר. לאה ואני מאוד שמחנו בעצם לגלות שיש קורס כזה שמחבר בין עשייה אומנותית לבין פעילות חברתית בקשר עם קהילה בעיר בירושלים. הקורס העניק לעיר, והעיר העניקה גם לסטודנטים וגם לנו, אני חושבת, הזדמנויות לעשות שינוי. הגענו פעם לשיעור בתור מרצים אורחים, אני חושב שהייתה שנה ראשונה או שנייה של הקורס, והייתה הזדמנות נהדרת להצטרף לפחות לפעם אחת לקורס שעוסק בדברים שעניינו אותנו. הקורס נבנה כקורס שנתי, שבסמסטר הראשון אנחנו בעיקר נותנים מושגי יסוד, מה זה קהילה, מה זה התערבות בקהילה. כדי לגייס את הסטודנטים, אנחנו עושים סיור שהוא גם, שיש תחנות שבהם התושבים באים ופוגשים אותם. לפעמים בוגרים אפילו באים ומצטרפים לקורס כאסיסטנטים. התחלתי לעשות עם עוד כמה אנשים גינה קהילתית ליד הבית שלי, וכשניסיתי לחפור טרסות גיליתי שהאדמה שמאחורי הבית שלי עשויה כמה שכבות של פסולת בניין. היו תוכניות לאיזה עוד כביש מהכבישים המהירים שירושלים התברכה בהם לצערנו, והיה את זה דיבור על אולי לעשות פארק במקום, ואז שמעתי על היוזמה הזאת ודיברנו, והמחשבה הראשונית, כמו אני חושב של כולם, גם אנשים שעוסקים באומנות, זה מה כבר אומנות יכולה לעשות? זה יכול להיות, זה פעילות נחמדה לילדים או משהו כזה. יוסי סעידוב, טייק 1. חצי שנה לפני כן, בכלל במרכז העיר התחיל קורס שקוראים לו אומנות ואקטיביזם בבצלאל. ושם איתן ודייגו נתנו לסטודנטים משימה. תלכו לשכונה, תספרו, תנסו לגייס אנשים, ותראו אם יש אנשים שמתעניינים, רוצים לקחת חלק, אז תתחילו, אם לא תחפש פרויקט אחר. וכך סטודנט בשם יניב תורג'מן נכנס למחלקת תחבורה בעירייה, שמע על התוכניות לנסוע לכביש 34 קראו לו, הדפיסו פליירים הסטודנטים, שמו בתיבות הדואר. פתאום אנשים שומעים, כביש כאן ליד הבית, מאחורי הבית, חלק התעניין, אמרו טוב נארגן פגישה של תושבים. זו פגישה מתחת לפני השטח שמגיע אולי לאחת ההחלטות המרכזיות ביותר, שאנחנו לא יוצאים במאבק נגד הכביש, אנחנו נפעל במאבק למען הפארק. ולאט לאט זה התחיל עם פרויקט אחד של צבע ופרויקט אחד שמכניס פיסול.
והרבה תוך כדי מעורבות, וזה התחיל מילדים, ולאט לאט אנשים יותר ויותר מבוגרים קלטו שזה רציני והתחילו לשים יד. כמה שבועות אחר כך עשינו כבר סדרה של פעילויות עם הסטודנטים. החלטנו שאנחנו מקימים את הוועד למען פארק המסילה. צבענו קיר של סופרמרקט מאוד מוזנח. עשינו פעולה במרכז השכונה עם שילוט לפארק שאנחנו מדמיינים. הסטודנטים שתלו עצי מתכת בשיתוף פעולה עם השכנים, בשיתוף פעולה עם סטודנטים שונים ממחלקות שונות בבצלאל, מציבים את העצים ואומרים, הפארק כבר כאן. 1, 2 ו3. הקונספט היה שאנחנו מתחילים את הפארק בעצמנו, לא מחכים לאף אחד, אנחנו לא נלחמים נגד כביש, אנחנו מתחילים לעבוד על פארק. פארק המסילה, שזה מול מערכות גדולות, עם הרבה כוח, וכאילו מה, אתה חושב שבאמת אנחנו יכולים לבטל פה כביש ולהפוך אותו שיהיה לפארק, כאילו זה נשמע משהו הזיה. לעשות משהו במרחב הציבורי הוא לא כזה מסובך הבנו. כל מה שאתה צריך לעשות זה לקבוע זמן, להודיע לאנשים וליצור קצת דברים בסיסיים שאתה יכול לעשות איתם, לעבוד עם מה שיש. לעץ ממתכת ולגרפיטי ולאיזה סימון של אתר, נקודה היסטורית שמישהו הסתובב ושאל אנשים בשכונה, יש לזה תפקיד בשינוי האורבני הזה. זה כיף להיות מספיק זקן כדי לראות את זה. גיא אחד, מסלול הקיפוד. חזק! מאוד התחברתי לרעיון הזה של לעשות משהו. משהו שיהיה משמעותי למישהו. גיא הולך למגרש כדורסל, מעמיד סטנד ומחכה שיבואו לספר לו סיפורים. אנחנו מגיעים עם לאה לבקר, הוא אומר, אף אחד לא מגיע. אין סיפורים, אנשים לא רוצים. אנחנו אומרים, גיא, אף אחד לא יגיע אליך כאן. אין סיכוי שאנשים יבואו אליך. וכשזה קרה וזה גרם למפח נפש, אז משם החלטתי שאני אעשה את זה כאילו בשקט ובגרילה ואדפוק בדלתות של האנשים, וזה מה שקרה. תופסים אותם בשעות הנכונות שהם חוזרים הביתה, ואז הם פותחים לך את הדלת ותאכל משהו, תשתה משהו ותשמע סיפור. את הצילומים שהוא צילם, חבר שלו ממחלקה אחרת המיר לאיורים, ויחד עם כוחות חיצוניים התבנו בעצם את הציורים, את האיורים ואת הסיפורים על עריכי פורצלן. והרעיון היה להציב אותם בעצם בתוואי של הכביש. ונוצר מסלול מעגלי של איזה 800 מטר, שמספר בעצם את הסיפור של השכונה. סיפורים מצד אחד יכולים להיות מאוד היסטוריים, כמו עמדת תצפית, כי זה היה בעצם גבול בין ירדן לאזור הישראלי. היה פה את הרכבת הזאת שהפסיקה לעבוד. בוגר בצלאל שהיה למד צילום, הוא הוציא לי פילם והראה לי הנה הרכבת. וצילמתי אותה. זה הבית ספר הזה, שהוא הבית ספר דמוקרטי, אז משפחת ורדי, שהם מאוד חדשניים, אז הם היו חדשניים גם אז הם הטיסו פה את האווירון הראשון. ומשם באמת התפתח הקשר שלו עם אנשים, והוא הפך להיות אחד מהסטודנטים האהובים ביותר בגוננים. בסופו של דבר, העבודה של גיא סביב הדבר הזה היא הייתה האירוע שהפך את הקערה על פיה. זאת אומרת, בעצם גרם לעירייה לזנוח את התוכניות של הכביש, שתוכנן ממש להיות פה, ובמקומו לאמץ את פארק המסילה. אנחנו לא מפחדים מהתארגנויות, אנחנו שמחים עם התארגנויות, וזה בעצם המשימה שלכם. כאשר יישמע כל אחד בעירייה, אז יש ביטוי פשוט שאומר כל ההמון ככל שדי. מה שאמר ההמון כאילו אלוהים אמר. עכשיו, סטודנטים שלנו מצלמים את זה בווידאו, ויום למחרת זה נמצא בבלוג. ופתאום יש כתבות שהעירייה מחליטה לתקצב כמה מיליוני שקלים, לבדוק את ההיתכנות של זה ואת התכנון של זה וכו' וכו'. ובעצם הכדור שלג הזה מתחיל להתגלגל. אחד מהדברים גם היפים של הקורס זה האפשרות כל שנה לקחת את הידע שיש בתוך הקורס וגם בתוך הקהילה ולעבוד עם מה שקיים וליצור משהו שהוא מצליח להשפיע על הסביבה. עשינו סיור עם אחד התושבים, כמו שאנחנו עושים תמיד, ועוצרים מול
חומה עם בניין חדש. הקבלן שבנה את הבניין הזה התחיל יום אחד פשוט לסגור את הגן ילדים עם חומה. פנינו אליו מאוד מהר ואמרנו, הלו, זה הגן שלנו, מה אתה סוגר אותו? אני מצטער, אבל זה ההוראה שקיבלתי מהעירייה. ההפרדה הזאת הפכה לכך שהגן משחקים הנורמלי היחידי בגוננים בעצם הפך להיות לגן פרטי של הבניין הזה. פנינו לעירייה וניסינו לברר, והעירייה אמרה, אנחנו מצטערים, אבל זאת החלטה של הוועדה המחוזית, וזה בכלל משרד הפנים. אחת מהמטלות שהוועדה המחוזית הטילה על היזם הייתה לבנות את החומה. ולמה? כי אחד התושבים מתלונן. נרקומנים פה השתמשו בסמים, במשקאות חריפים, יש פה מעבר, בסך הכל עוד 100 מטר פחות. אתה רוצה שאני אבוא להוביל את הילדים? תראה כמה חלודה, תראה כמה סכנות יש לילדים, בוא תראה, בוא, גדר תיל חלוד. בעינינו החומה הזאת מסמלת בדיוק את מה שאנחנו נלחמים עליו. היא מסמלת את הפער בין השכונות, היא מסמלת את האטימות של העירייה. הפנטזיה שלי, לפרק את החומה הזאת, להפיל אותה. אז תנסו לחשוב על רעיונות, גם שלא רק את הרעיון, אלא איך להפיק אותו, מה זה אומר להפיק אותו. אנחנו רוצים את הסרטון הזה, משהו עוד פעם דוקומנטרי, אנחנו עושה כמה סרטונים, אפשר לעשות גם וגם וגם. לא, צריך לעשות, קו אחד, להחליט על משהו, שכל אחד יחשוב על הרעיון. נראה לי כרגע הבעיה העיקרית שלנו זה מפגש, חוץ מהשיעור. בושה וחרפה. כן, שמבדילים בין שכונה לשכונה. גנים ציבוריים צריכים להיות חופשיים לכולם. גישה חופשית. לא להסתכל למצלמה, לעבור מכאן איפה שאני נמצאת, בזהירות, כל הזמן. והתוצר היה כל כך חזק וייחודי, גם מבחינת העשייה של הסטודנטים וגם מבחינת השילוב עם הקהילה, שזה הצליח להיות ויראלי, ובעצם הרשויות היו חייבות להתייחס לנעשה שם. לפני 5 שנים התכנסנו קבוצה קטנה של תושבים באחד הבתים מאחורינו, ברחוב מעגלי יבנה. חלמנו יחד על פארק ועל שטחים ירוקים לאורך ולצד פסי הרכבת. שיפצנו מרחבים ציבוריים, צילמנו את הסרט מעיפים את החומה שהוקרן ממש כאן על החומה מאחורינו. תודה לאיתן ולאה ולדייגו ולאלדד ולסטודנטים שגרמו לנו להאמין בעצמנו. החלטנו להרים את הכפפה ולהרים את פארק המסילה, שביל האופניים, שהוא חלק מראייה הרבה יותר רחבה של איך לשדרג את איכות החיים של התושבים בירושלים. קיבלנו פנייה פעם ראשונה מעיריית ירושלים לצאת לפרויקט משותף איתם, אחרי שרוב הפעילויות שלנו היו בעצם סוג של פעילויות ביקורתיות על מדיניות העירייה או על פרויקטים במרחב של העירייה. והזמינו אותנו לבדוק את האופציה לפתח רעיון של ספרייה קהילתית בעקבות ספרייה קהילתית אחת שנוצרה
בחדר מדרגות של בניין אחד בגוננים. בעצם זה בא מאיזה פנייה של השכנה מלמטה, שטענה שיש שם רעש, ואמרו מצד אחד אנחנו חושבים שזה פרויקט יפהפה, ומצד שני זה מפריע אולי לתושבים, אז חשבנו לפנות אליכם. פעילות של הסטודנטים הייתה לחשוב על קבוצת עבודה רחבה של כל מי שיכול להיות שותף בחשיבה הזאת, שזה מוסדות התרבות של עיריית ירושלים ואגף הספריות ותושבים שמתעניינים בספרים ועורכים וסופרים. הגעתי די במקרה הקורס של איתן ודייגו. הבנו שמדובר על עניין של ספרים, של להחליף ספרים. ראינו את המחקר המקדים שהיה קשור באיך ספרייה צריכה להתנהל פתוחה לציבור שנמצאת ברחוב. אחד הדברים שחשבנו זה שזה יהיה משהו שלא יצטרך לעבור אישורים, ואז אחת הסטודנטיות מגלה בית קברות לתחנות אוטובוס, היא באה עם הרעיון הזה, כולם מתלהבים. מתלבטים בגלל האופן, מה שמייצג, תחנת אוטובוס ואגד, ואומרים, זה דווקא מדבר על מקום המתנה, על מקום שמחבר בין זמן מעבר לשהייה. זה היה עבודה שהרבה יותר דומה לפרויקט אדריכלי, שיש איזשהו ויז'ן, יש איזשהו הדמיה, איזשהו דמיון, ויש עבודה, יש את הלקוחות שהם הקהילה, ואנחנו מתחברים לתוך המהלך הזה ומציבים משהו בתוך העיר. אחרי הצבא למדתי אומנות בבצלאל וריתחתי הרבה. אז שנייה, אתה עושה אומנות? לא, אני עובד סוציאלי, אני עושה אומנות עם אנשים, כי אז לימדו אומנות קונספטואלית, אז החלטתי לעבוד עם אנשים ומאז אני עובד סוציאלי. תואר שני בעבודה סוציאלית אחרי בצלאל. ואז באמת מתפתח הרעיון של לעשות את זה ספרייה שפתוחה 24/7, שהתושבים מביאים את הספרים, שהם לא צריכים להביא ולהחזיר את הספרים, אלא הם יכולים לקחת את הספרים, להחזיר ספרים אחרים, לא להחזיר בכלל. הספרייה הקהילתית בתחנה נולדה מתוך יוזמה של תושבים, עוצבה ונבנתה על ידי תלמידי בצלאל בסיוע עיריית ירושלים והמנהלים הקהילתיים. בהתחלה באמת התחלנו עם סיור כמו שעשיתם היום, על המסילה בעצם, להכיר קצת את השטח, לדעת מה ההוואי של כל הפארק הזה ומה שהוא נותן לקהילה. רצינו שיהיה לנו גם כן ספרייה פתוחה או ספרייה קהילתית על הפארק. كان واحد من التبرير لبناء هذا المشروع إن إحنا نشتغل على كل الكتب اللي في البيت اللي هي كتب قديمة وبطلوا الناس يستعملوها إن نجيبها ونحطها هون. כשהעירייה פנתה אלינו ואמרו לנו לבנות ספרייה דומה, אנחנו אמרנו, מה פתאום? אנחנו לא יכולים לעבור עם המודל הקיים שאנחנו פיתחנו עם קהילה אחרת לבית צפאפא. אנחנו באים בעצם בתור זרים לתרבות שהיא שונה מהתרבות שלנו, ויש כמובן סטודנטים שכן דוברי ערבית ומכירים את השפה, אבל יש כאן פער שהוא נורא מעניין בין הידע שיש לנו בתחומים ספציפיים לבין חוסר ההיכרות של התרבות, וזה חלק מהפערים שאנחנו צריכים בעצם להתגבר עליהם. כחלק מההיכרות, בעצם זה חשבנו שהיה באמת נורא חשוב לעשות סיור שיספר לנו את תולדות הכפר לפי המבט שלהם, לפי ההיסטוריה המקומית.
כאילו היה איזה מין מתח כזה שהוא הרבה פעמים לא עובד. ופה על המפגש הראשון שביקשנו מהסטודנט להציג את הפרויקט, מה אנחנו הולכים לעשות, והוא הציג את זה, זה היה בערבית, אני הבנתי פה שם מילה. ופתאום קם חליל, שהוא אחד מהאנשים שהוא גם בוועד המנהל. אם נבוא לכפר ונגיד לו שבצלאל, הבית ספר האומנתי, הולך להוביל אותנו, סליחה על הביטוי, כעבדים אצלו, אף אחד לא יתקרב אליך. אתה תעשה את העבודה לבד. פרש, או היה איזה אי הבנה או משהו כזה בין מה שהסטודנט אמר, של אנחנו בעצם באים אליכם לקהילה, לשמוע על מה אתם צריכים, ואנחנו המקצועיים נבוא ונעשה את הדברים. אנחנו רוצים להודות לכם שנכנסתם ובאתם אלינו בשביל לעזור לנו. אז תנו לנו להתבטאות ותנו לנו להרגיש שאנחנו בעלי הבית ואתם עוזרים לנו ולא ההפך. זה עבודה משותפת, יש ידע שרק לכם כקהילה יש, ויש ידע מקצועי שהוא יותר קיים אולי אצל הסטודנטים בקורס, והסינרגיה הזאת אתם מביאים, אנחנו מביאים, וביחד בונים משהו בצורה שיתופית ולא היררכית. كنت من أول المشاركين في مشروع المكتبة اللي بنيناها في المشافاة الجرمانية الحارة الألمانية وحاولنا إن نكمل المشروع ونبني مكتبة جديدة كمان في بيت صفارة. דרך פאן ודרך הפעלה של ילדים ומוזיקה ועמדת מידע. שבעצם השילוב הזה מאפשר באמת גיוס של התושבים שיקחו חלק בתהליך הזה. القراءة شيء مهم جدا مجتمعنا ناقصه هذا الشيء وإن شاء الله إنها تكون بداية خير وتشجع أطفالنا على القراءة. חלק באו, חלק השתתפו, חלק לא השתתפו אחר כך בתהליך, אבל זה היה סוג של כרטיס ביקור ראשון, הנה אנחנו כאן, אנחנו איתכם. היה לנו מפגשים, איזה 2-3 מפגשים עם קבוצה שרצינו שהיא תהיה הקבוצה שכל הזמן נפגשת. אחד הפעמים הקריטיות הייתה כשילדים ממש קטנים הגיעו לפגישה והעלו נקודות שהן ממש חשובות, ממש כאילו זה אדריכלים מנוסים שהעלו אותם. في فوق زي عمود عليه مظلة تحميك من الشتاء ومن الصيف. يكون عندنا أنواع كمان ناخد أفكار الناس والأشياء اللي بتزعجهم، يعني عندنا صندوق أفكار، صندوق شكاوى. هذول يعني الأشياء الثانية أنت تكتبوها، مثلا تقدر تاخذ كتاب إلك أو تقدر تتبرع ومقاعد بصريش أشياء تانية أنتوا بتكتبوها. ומשם התחלנו גם לעשות איתם כל מיני אילוסטרציות של איך הספרייה יכולה להיראות, איזה אלמנטים ככה באמת קשורים למקום. וגם שאלנו אותם, איפה בכפר אתם רוצות להעמיד את הספרייה? והם אמרו, במסילה. נכון שמושפעות מזה שיש עוד ספריות, אבל הם רצו גם את הספרייה שלהם באותו מקום שיש את הספריות היפות, במוצלחות, במושבה ובגוננים. הם אמרו, אנחנו רוצים במסילה ואנחנו רוצים צמחייה. והדברים האלה הם נכנסו לתוכניות של הסטודנטים. أنا فكرت إنه إحنا مجتمعنا الصفافي بدور حول العود وحول الأقواس اللي إحنا مميزين فيها في البناء. אני פחות מתחבר לזה. אני רוצה משהו קצת יותר מודרני. אנחנו חיים במאה ה-21. אפשר להתייחס... ברור שצריך שילוב. אני לא מתנגד לשילוב. הסטודנטים באו עם תלת מימד הכל ועם הסברים ועשו תהליך מדהים. כל תוכנית היה יוצא מכלל. טוב שניקח מזה ומזה ומזה ונרכיב אחד מכולם. זה לא שהייתה הצבעה ממש כזאת על פרויקט זו או אחר, אלא זה נראה והוסכם כולל הסטודנטים שפתאום באמת ההצעה של ג'ואן היא עלתה וצפה כהצעה הכי מגובשת, הכי מתאימה לצרכים שהתושבים דיברו עליהם. בסוף נבחר איזשהו עיצוב שהוא לוקח את הקשת ושם אותה בצורה כזאת שהקשת היא גם פונקציונלית וגם בעצם אחרי שהיא פונקציונלית היא חוזרת להיבט האסתטי. וככה הצטרפו לג'ואן סטודנטים נוספים, פיתחו יחד את הפרויקט שבסופו של דבר יגיע בעצם למסגר שיבנה את הספרייה. יש משהו מיוחד בזה, יש אומנות. שאנחנו מסתכלים, שאני מסגר עבדתי 30 שנה כמעט, אני רואה משהו שונה עכשיו. אני לא עובד כמסגר עכשיו, אני עובד
מה אומרים? פנן? אומן. אומן, כמו אומן, כן. להוריד את זה או להוריד את זה? זה. מי בעד להוריד את זה? לא, זה. עד עכשיו באתי בתור אדריכל, סטודנט לאדריכלות שבא ומסרטט קווים. ויכול לדמיין שזה יכול לקרות. פתאום אנחנו באים עם חומרים, פתאום הדבר הזה באמת מתממש. פתאום הקהילה, הילדים מתאספים ועובדים איתנו ביחד. הדבר הזה באמת קורה, הסרטוט הופך להיות מציאות. בתור סטודנט פעם ראשונה שבעצם מגיע לאיזשהו מימוש, איזשהו סיפוק. זה איזשהו שילוב ביחד של הסיפוק של התוצר עם השיתוף של הקהילה, עם הילדים שביחד שבאו לעזור, וההורים וחברי הקהילה, ואלה שהיו במתנס, באזור של המתנסים. מקסים לא רק התוצאה הסופית, כל החשיבה, התהליך, הקשר, הדו-שיח, כל הכבוד, יישר כוח. נראה לי אנחנו בקצב מצוין, יש הענות גם מהעוברי אורח, שזה ממש נחמד. וזהו, יאללה, מתה לראות את זה כבר גמור. אבל שוואיה שוואיה. לא האמנתם שזה יגיע. לא האמנו, אבל תמיד היה תקווה. שכל פעם אני נסעתי בפארק המסילה, אמרתי לה מה יש שם ואין בו. אני רוצה דיאלוג. כן, שהדיאלוג הוא יוביל. אם אני עושה היכרות בין אנשים ומעמיק ההיכרות, אני מפגג את הפחדים. وارفع الكتب الثقافة للجميع يلا الثقافة للجميع أيوة اقرأ لتتعلم أيوة يلا דייגו ואני מאוד מתרגשים היום, זה יום שיש בו קצת משהו קצת עצוב מבחינתנו, כי זה הפעם האחרונה שהקורס מתקיים, הקורס שהתחיל לפני 13 שנה. מאוד חשוב לנו שבתקופה קשה כזאת אנחנו מצליחים גם לשתף פעולה ולפתח פרויקטים שהולכים נגד הדברים שנכתבים מלמעלה. אז אנחנו חושבים שיש כאן תקווה לשנות את המציאות דווקא בפרטים הקטנים האלה. אתה יוצא מהניירת שלך, מהמחשב שלך, ועובד פיזית על הפרויקט שלך, ורואה אותו יוצא לפועל. זה תחושת סיפוק אדירה. בסוף עירייה זה בן אדם, אתה יודע, שהוא עושה את החיבורים, ואני חושב כאילו גרמת לזה לקרות באיזשהו מקום, כי אפשר בקלות היה להגיד, לא, זה מסובך, זה, פה אישורים. כל אחד רוצה שיהיה לו איזה זכות, כאילו להגיד שאני שמתי פה קשרתי איזה קצה. רעיון, תוכניות, עבודה, הרכבה, אנשים מבסוטים. באומנות ובעשייה, ביצירה, בניגוד אולי למקצועות אחרים שעובדים עם קהילות, זה היצר, היצירה. יש בזה משהו נורא נורא חזק שאתה עושה משהו, שאתה מתכנן אותו ואתה עושה אותו ואתה מבצע אותו ואתה עושה אותו בידיים ואתה אומר, בוא הנה. אתה מסתכל אחורה, אתה אומר,
עשיתי את זה. יש לנו רגע של קצת נחת מלהסתכל אחורה, מלחשוב, מלתת לנו את הזמן דווקא להתבונן וליהנות מהעשייה הזאת, דווקא כדי לצאת שוב בחזרה עם כוחות מחודשים. אנחנו אחרי ערב כזה רק תקווה שניתן, שאפשר ושנצליח עוד הרבה. אם יש לכם עוד איזה קורס, אנחנו נשמח לזה. נעשה המון פרויקט משותף. תודה לכם. תודה רבה לכם.